פקידה שאוספת הפתקים, יש כל יחס למבקשים. אם ביום מן הימים אפגוש את אלוהים בליווי מאבטחה והמלאכים, אבדוק כמו אצלנו גם שם בעננים, כבר אין מקומות בטוחים. האם הרם הוא קולך או הירח אור ביתך? האם אנחנו לבדנו ביקום כולו? אולי אתה יודע איך הנוחתים אחרי המוות? האם גן העדן הוא רכוש פרטי שלך או לא? מנין כל ההשראה הזו שבידיך? האם חששת אי פעם שיחיו כאן בלעדיך? יש כל טעם לתפילה. אם ביום מן הימים אפגוש את אלוהים, את הלג'ג'גודאו מלך המלכים, אבדוק אם לא פקידה שאוספת הפתקים, יש כל יחס למבקשים. אם ביום מן הימים אפגוש את אלוהים בליווי מאבטחה והמלאכים, אבדוק אם כמו אצלנו גם שם בעננים, כבר אין מקומות בטוחים. האם לך תשובות לכל ברור בשאלה? האם אתה כועס על כל אדם שחזר בשאלה? יש לך יכולת להגשים כל משאלה? ומה נשמע חזק יותר, הלוואי או אינשאללה? בין כל החיים לבין כל המתים אתה כאן או שם למעלה, בין כל המטיפים לבין כל החוטפים כאן או שם למעלה. אם יש פארת אלוהים או אהבה שכך חלפה לה, מניין אנו באים? מן הקוף או מנמעלה? כמו מה עשית אמש? האם גם אתה נזהר מפני קרני השמש? או שגם לך יום מנוחה ביום שבת? האם כמוך עוד רבים או שאולי אחת? מי חזק בית כנסת או מסגד או כנסייה? האם כבוד הרב המואזין או גברת נזירה? למי פונה אתה ביום של רגעים קשים? מי הוא אלוהיך? אם ביום מן הימים אפגוש את אלוהים, את הלג'ג'גודאו מלך המלכים, אבדוק אם לא פקידה שאוספת הפתקים, יש כל יחס למבקשים. אם ביום מן הימים, אם ביום מן הימים, אם ביום מן הימים אפגוש אותך אלוהים.